אבל אגב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מעניינת. נגיד שבן אדם נמצא בתוך חלום, בחלום יש לך גוף, יש לך גוף, אם מישהו יותר לך מכה, אתה מרגיש. יש לך נשמה בתוך החלום. אבל מצד האמת, יש לך גוף ונשמה? לא. מה ההבדל בין הגוף לנשמה שלך? האם הגוף שלך, תראה, כרגע אנחנו אומרים שהגוף הזה הוא ממשי, והתודעה היא לא ממשית, נכון? התודעה היא לא ממשית, והגוף הוא ממשית, והנה, הגוף אני נוגע, אבל אני איפה אני? אם אתה בחלום, גם יש לך גוף. אתה גם תרגיש אותו. לא, רגע, אבל מהצד שלנו אנחנו רגע, אבל הגוף שלו לא קיים, הנשמה שלו לא קיימת. כאילו, ובכל זאת הוא בטוח שיש לו גוף ונשמה. מי אמר שעכשיו אנחנו בחלום, מי אמר שזה אמיתי הגוף שלנו ונשמה שלנו עכשיו? זה בדיוק מה שניסיתי לומר. מה שניסיתי לומר, שכשלא מבינים משהו, אז עוד פעם, אז יש לנו בקצה שזה אחד ואין שאלה, ולכן טוב לי כי אין שאלה, משם זה הביטחון, ויש עכשיו השערות. אז השערות, איך אתה בודק השערות? לפי מה שאתה מכיר סביבך. אז אני יודע דבר ראשון שכשאני מתעורר, אני עדיין ממשיך להיות קיים. זאת אומרת שגם אם אני אפסיק לדעת שאני קיים, אז אני יודע שאני קיים כמי שהייתי קודם. וגם אם אני אשכח שישנתי, נגיד לפעמים בינם ישן, והוא פתאום, הוא לא זוכר שהוא ישן, הוא אומר, לא זוכר מה קרה איתי. אז גם אם אני לא אזכור שהייתי על יד, אבל עדיין אני מישהו, אני מי שהייתי קודם, אני לא יכול להתחמק מהידיעה הזאת. להגיד שאני יש, אני עובד, אני נהל מעצמי, אז רגע, אז מהיבט אחד, אם אתה נגיד בתוך חלום לדוגמה, גם כשאתה יוצא החוצה, גם כשאתה מתעורר, אתה הופך להיות מי שהיית קודם. אתה לא זוכר, אתה לא באותו תודעה של מי שהיית בתוך החלום. כאילו גם אם נעשו עליך X, אז חזרת להיות קודם, וגם אם נעשו עליך עוד X, חזרת להיות קודם. ואם עשו X על כל התודעות שלך, מי תהיה? כלום. תודה רגעונה. כלום, אני לא יודע שהוא קדם. עכשיו, מצד נוסף, כשבן אדם חולם חלום, אין אצלו באמת הבדל בין גוף לנשמה. אני רוצה שתסתכלו על משהו מעניין. אם זה הגוף, ואתה אומר, לא, אני זה לא הנשמה. עכשיו, בוא נגיד אחרי, בוא נגיד שהנשמה נמצאת בתוך הגוף. ואתה אומר, לא, התודעה שלי קיימת רק שיש גוף. אז מי אתה? לא, אולי זה תופעה כמו, אתה יודע, כמו תופעת... כשאתה אומר תופעה, אתה מדבר על הגוף עצמו או שהיא נפרדת מהחומר? אני אומר... אם התופעה היא החומר עצמו. יש לי שאלה. אנחנו אומרים, מה שאני כאילו מבין שתופעה אין לה קיום. תופעה היא באה והולכת. היא תופעה, היא תלויה בדברים. למה שאתה אומר עכשיו זה לא נכון. שנייה. היא באה והולכת בתפיסה שלך. לא, לא, זה חשוב, אולי נשאר את הרכבה לא רואה אותה. קשב, גשם, זה תופעה. אולי עכשיו נראה פה גשם ואתה לא רואה. זה מבין מה שאתה רוצה. אז בוא נגיד, כאילו כן, לא, לא יודע, ומה שאתה רוצה. עכשיו, יכול להיות שאתה רואה גשם. בסדר, אני כבר כאילו... תמשיך, אני תמשיך. מה שאני אומר, גשם נוצר בגלל התאבות. בלי התאבות של העדים, לא היה יורד הגשם. זאת אומרת, זה לא בזכות עצמו. עכשיו אני שואל, אם התודעה היא בזכות עצמה, אם היא לא בזכות עצמה, אז היא תופעה ואין לו המשך. אז זאת אומרת היא תופעה, לא הבנתי. כל תופעה, אולי תודעה זה, בואי נשאל שאלה אחרת בשפה שלנו. תודעה זה דבר מחייב? מחויב. מחויב או שזה אפשרי? למה זה לא יכול להיות מחויב? כי יש משהו שזה לא, הוא לא חייב להיות קיים. אז זה פה שאלה אם אתה חי עומד, סתם כאילו קשקשת שבלה בלה בלי בלה בלה בלה, זה לא משנה בכלל. לא, אבל דיברת למה אני מתכוון. תקשיב. מה זה משנה אם אתה חי עומד, מי מה שאתה חי עכשיו, מי מה שאתה עומד עכשיו, מי מה שאתה קיים, מי מה שאתה לא קיים, מה זה משנה בכלל? אני רוצה לתת לך את התשובה שלי, כששואל אותי האם אני חי אחרי המוות, אז אני אסביר לך את התשובה שלי. התשובה שלי פשוטה. אתה שואל אותי האם אתה חי אחרי המוות, נכון? אז אני שואל את עצמי, האם אני חי אחרי המוות? כשאני אומר את המילה אני, כשאני אומר את המילה אני מתכוון לכמה, אני מתכוון דבר ראשון לאחד, שאין שם הבדל בין חי למת, אני מתכוון לאלוהים, אני מתכוון לליד, אני מתכוון לתודעה הזאת, אני מתכוון ליד, לגוף הזה, לקיום הזה. עכשיו רגע, עכשיו הקיום הזה שברגע הזה, הוא בעוד רגע ימות, לא יהיה קיים אותי. כל שנייה הוא מת, כל שנייה הוא כמוניימו כאילו משהו אחר. מה שאני בעצם טוען, יש רבדים שנשארים תמיד, ויש רבדים שמשתנים כל הזמן. הצורה של המקום והזמן הזאת, בעוד שנייה לא תהיה קיימת יותר. לעולם לא, לעולמי עולמים לא תהיה קיימת. עכשיו רגע, ויש בצד השני של הסקאלה, יש דבר שתמיד קיים. האחד, הכלום. ובאמצע יש את הכל.
יש דברים שמשתנים יותר, ויש דברים שמשתנים פחות, ופעם אתה זוכר, ופעם אתה לא זוכר, ולפעמים אתה מת, לפעמים אתה חי. נגיד, היד הזאת אפשר לחתוך אותה, אפשר להצמיח עוד יד, היא יכולה לגדול, היד הזאת יכולה להיות קטנה, יכולה להיות גדולה. כאילו, יש בתוכך חלקים שלא משתנים לעולם, ויש חלקים שמשתנים כל הזמן. איזה חלקים? אתה יודע איזה חלקים. תראה, אני אסביר לך מה לא משתנה לעולם. מה נשאר קיים לנצח? תגיד לך מה נשאר קיים לנצח. לנצח נשאר קיים מי שאתה באמת, דהיינו שום דבר. אני רוצה להכיר לכם... מי שאני באמת, דהיינו שום דבר, דהיינו כולם זה שום דבר. נכון. נו. אם היית מבין... אני אהיה בעצמי, רק אם כשהיית אומר את המילה אני, לא היית מתכוון לשום דבר, לא היית יכול לשאול האם אני חם. בגלל זה אומרים, שאתה הופך להיות שום דבר, אתה לא תמות אף פעם, כאילו... זה נכון, כאילו, שמי, הגוף... על הגוף הבנתי את הרעיון שהוא כל רגע ושנייה ושנייה עומד ומשתנה ואין שום דבר. עכשיו השאלה שלי היא מאוד פשוטה. אם הזיכרון שלך גם משתנה, כן, נכון, אם אתה תהיה... אבל כמה יום הזיכרון שלך משתנה? בוא נגיד כמה, נגיד, הייתי חי אלף שנה, בסדר? הייתי רגע. עם הזמן, בטוח שהדברים שהייתי שוכח, הייתי מקבל אותם קצת יותר בגדול, כאילו, כוונה במבט על. אני לא זוכר שפעם כאילו רציתי מוצץ. אבל מצד שני, רגע, אבל מצד שני, יכול להיות שכן יש קרמה, מה שלא לא קרמה בקטע מיסטי, יכול להיות שהיום אני פועל לפי מה שפעלתי בגלגול הקודם, אבל עד לסוף. אז תשאל, לפי מה פעלת בגלגול הראשון? אבל אין גלגול ראשון, אבל אין גלגול ראשון. כי אתה תמיד פועל לפי הקודם ואין לזה התחלה. לא, רגע, אני רוצה לתת לך עוד היבט. רגע, אני רוצה לתת לך עוד היבט. כשאתה בתוך חלום ואתה קם, המצב רוח שלך פה מושפע ממה שקרה לך בחלום. זה בטח, זה קורה לי הרבה. ואם בחלום בא לך איזה רעיון, כשאתה תקום אתה תעשה אותו. נכון. ואם פה בא לך רעיון, אתה תעשה אותו בתוך החלום. זאת אומרת, שלמרות שכאילו התודעה שלך נפסקה והפכת להיות מישהו אחר, אבל אף על פי כן יש מה שנקרא רשימו. נכון. כי מה שקרה לי בתוך החלום בחוויות, תכף דוגמה, נגיד, זה כמו בדיוק בסרט ההוא, איך קוראים הסרט ההוא? איך קוראים הסרט ההוא? אבל אתה אומר עכשיו... ההוא של חלום בתוך חלום התחלה, אתה מבין, אתה משנה לו משהו בחלום ושהוא יוצא כי זה ככה ואתה מציאו. עכשיו אני רוצה... זה לא פייר, זה העניין. אז רגע, אליה, אז אין מציאות בכלל. לא, אבל אפשר שנייה כאילו להגיד משהו? כן, תגידו. עכשיו, זה עוד פעם, כל מי שכאילו שקראתי את זה כאילו, כמו בודה או ויפאסנה שעשיתי, שדיברו כאילו שיש קרמה, כביכול עוד פעם, לא הקרמה, כאילו, שאתה כאילו, שהיא קורא לך דברים, דוגמה, יש לך זיכרון מסוים שהוא רשימו, בסדר, השפה שלנו, שבאת איתה. ויש לך רשימו כאילו שאתה גם תלך. כאילו, שזה יעבור לדבר הבא, כאילו שיש... בסדר הבא, אוקיי. זאת אומרת, יש דברים שקורים לך לא בזכות, כמו שאתה אומר, יש בן המכשיר, אני עוד דבר, כאילו, אתה כאילו, כמו שיש דוגמה, אדם שהוא, אני אסביר לך את זה, נולד בוגר יותר, נולד במבין יותר. בגלגול הקודם, אולי עשה משהו. לא, כאילו, יש לו רשימו כאילו מסוים. כאילו, הוא בא עם איזה משהו אחר. Okay. הוא בא עם איזו התקדמות, הוא בא עם איזשהו מצב אחר. אני מבין. עכשיו בואו תסתכלו, בסיפורי מעשיות של רבי נחמן, יש פה תחרות זיכרון. כל אחד סיפר מה הוא זוכר, מה היה פעם. והיה אחד, ואחד אמר אני זוכר מה היה שהייתי ילד, ואחד אמר אני זוכר שהייתי בבטן, ואחד אמר אני זוכר זה וזה וזה. והיה אחד שהיה הכי צעיר ואמרתי, ועניתי ואמרתי, אני זוכר את כל זה ואני זוכר כלום. מה אתה זוכר הכי רחוק? אני זוכר כלום. מה זאת אומרת זוכר כלום? הכוונה היא שאתה מצליח להזדהות עם שום דבר. אם אתה, כשיגידו לך כלום, אתה תחווה שזה, אם אתה תחווה שאתה כלום, שאתה גם אתה אבל גם כלום, אז אתה הכי זקן. והיה זקן יותר מכולם, אתה גם הכי צעיר ואתה גם הכי זקן. אתה מזדהה עם כלום? אני כן. זה היה נצחי. עכשיו, וגם אתה מזדהה בו כרגע. באמת זה נשאר לו הכלום הזה? לא, גם עכשיו אתה כבר זה, תקשיב. עכשיו אתה משהו? סתם משהו כשכאילו. תאר לעצמך שאנחנו עכשיו מדברים פה ואנחנו נמצאים בתוך חלום של פיל. הפיל הזה בעוד 10 דקות הולך להתעורר. אוי, אוי. אתה פה מבלקח, אני אחי החרמת, אין לך חרמת. בעוד 10 דקות אפשר להיות פיל. זה יש לי גם עוד רעיון להסביר. רגע, אני רוצה לקרוא לכם משהו מרבי נחמן, רגע, משהו מרבי נחמן על חיים אחרי המוות. טוב, אני יכול לשכוח, את זה אתה יכול לקרוא.
אז תשכח. יש כוכב, נכון? מה יקרה אם תשכח? יש כוכבים שאתה עכשיו רואים אותו, ואתה אומר, זה כוכב שהוא חי, אבל כאילו, יש כאילו... תגיד לי משהו, מה יקרה אם תשכח? לא. אז בוא נתקדם. רבי נחמן אמר, אין חילוק בין חיים למיטה, מי שזוכה לדעת...